שלום, שמי איילה יפתח ולבה, ואני ידידתו של אברהם רגלסון, והוא ידידי מימי ילדותי, ולכבוד יחשב לי הדבר לקרוא את שיריו עבור פרויקט בן יהודה. השיר הראשון יהיה אל הקטן ראם בן אברהם. אם תתאב ללבנה בני, זו קערת שמיים, את פסנה ואת ננלך ממש בידיים. ואם לחוכבי נשף בני יתקפוך הגעגועים, מלוך אופניים אצברים לך לשעשועים. אביך הוא משורר אז, ומנו מי פלה, יצב על שקיעה, תוריד לו דלי, אור זהב מלא. אך אל תבקש לחם בני, ולחמאה אל תתפלל, כי אז אביך ינוד ראש, ולא לך ימלל. אביך הוא משורר אז, וכוחו רב בשחקים, מנתיב החלב פיך ישק, יחלקלך ברקים.